אנחנו כאן בים, יש לנו פה בן אדם שלוקח סיכונים. אתם רואים אותו? מנוע. יאי ביי. זה ממש הגדרה של סיכון. יש לזה מנוע קטן. ואין לי מושג מה הוא עושה, הוא פשוט עולה ויורד, עולה ויורד. היה מקסים. קצת חם לנו כאן, כן? תמיד, תמיד, תמיד לבוא לים, בכל מצב, בכל. זה תמיד התשובה. אין מצב רוח ים, יש מצב רוח ים. תמיד יש פה משהו, ויש לנו את היוגה שלנו, נכון? יוגה ים שלנו. ומי שרוצה להצטרף גם כן, מוזמן או מוזמנת, לכתוב לי. אנחנו פה באופן די קבוע. היום קצת מאוחר, יום שבת. הנה אווירון צהוב יפה. יש פה באמת, מאז הקורונה, כלי התחבורה פה מאוד חזרו אחורנית. רוח נעימה. הבן אדם הזה ככה מזכיר לנו שיש סיכונים בחיים, מה? שצריך לקחת. ואנחנו ממשיכים עם ההרגלים שלנו, שעושים לנו טוב, עם היוגה שלנו. נקודת מבט של ציפור. הערב זה בסדר, אנחנו הולכים לעשות סדר במחשבות. יש כזה סרט, Dinner for One, שהיינו רואים כל ראש השנה האזרחית, זה יהיה סדר for, לא one, סדר for שושנה, שלבי, שמואל הצדיק ואנוכי, ונזמין גם את אליהו הנביא. אז יהיה לנו שידור ישיר הערב, ליל הסדר של הצדיקים, אנוכי וכל הצדיקים עם הפרווה ששומרים עלינו כל ימות השנה. כי אליהו הנביא גם בא לכלבים וחתולים ולאנשים, הוא בא לכולם. הוא לא עושה אפליות, בניגוד לבני אדם. זה מה שרציתי להגיד, ואני גם הולכת לעשות סרטון מאוד מעניין על המשפחה שלי, ולדבר שוב על משפחות רעילות, ולמה בליל הסדר כדאי לנו להיות עם אנשים שנותנים לנו הרגשה שאנחנו בסדר. כי ליל הסדר זה לא רק סדר ארגון, זה גם להרגיש בסדר. להרגיש שאצלנו הכל בסדר, כמו השיר. בזמן האחרון מאוד מאוד אוהב את הזמר הזה. אצלי הכל בסדר. היום כבר לא מתים מאז. זה השיר הזה שסוגר לנו את המעגל עם השיחות על דיאנה בביביאב, זיכרונה לברכה. ובאמת, היום כבר לא מתים מזה שליל הסדר קצת שונה. היום אנחנו מתרגלים לכל מיני שינויים והרגלים שונים. אז אנחנו פה בדרך ליוגה, ומאחלת לכולם שתהיו בסדר.